קרן, מדהים. חלום, חלום. מדהים, מדהים. חלום. עכשיו צפרי לי. אני רוצה לשמוע ממך הכל. בואי לי עדי רגע, לפני שאנחנו מתחילות לעבוד, אני רוצה לשאול אותך כמה שאלות. ענת, את חייבת לצלם את זה. את חייבת לצלם את זה. תראי, תראו מה זה, אז הכלול שלי. תראו מה זה, תראו איזה יופי. תראו איך זה הוכיח את עצמו. ממש הוכיח את עצמו. זה היה סיוט, סיוט. חכי, בואי אליי, בואי, נעשה רעיון קצר לפני שאנחנו מתחילות לעבור. כן, מה את אומרת? שזה חלום שהתגשם. באמת? זה היה לי פשוט סיוט. כאילו מה היה כל פעם? כל פעם זה היה נופל לי בשלמותו אחרי שבוע, ואז הייתי נתקעת עם ציפורן, כאילו בלי ציפורניים. בעיקר איזה אצבעות? מסודרת, בעיקר באצבעות, בשתי האצבעות. ולפעמים באגודלים פשוט היה נופל, וזה היה נופל מתפרק בשלמות. בשלמותו אחרי מספר ימים. עכשיו מאוד חשוב לי גם להגיד לצופות שלנו שאת אצל בונה ציפורניים כמה זמן? כמה שנים. כמה שנים? אצל אותה בונה. אצל אותה בונה. והיא מצוינת והעבודה שלה טובה. מדהימה. יופי, זה מאוד מאוד חשוב לי להגיד לצופות בערוץ שזה לא קשור לבונת ציפורניים בכלל. ולפעמים מצבים כאלו יכולים לקרות. עכשיו, עוד דבר אני רוצה לשמוע ממך. לגבי האלרגיה. אמא סיפרה לי שהיית עושה בניית ציפורניים, מה היה קורה אחרי זה? היית מסיימת לעשות את הבנייה? ושעתיים אחר כך האצבעות היו מתנפחות לי. היה לי גירודים בטירוף, כל הלילה הייתי מתגרדת, הייתי כבר עוד רגע קורעת את המזרון. ומרוב שהם היו מתנפחות לי, היה לי סדקים וממש חתכים בציפורניים. אבל הגירוד שזה היה לי במשך יומיים שלושה, זה היה גירוד של סיוט, סיוט. ואז עברת בעצם ללק ג'ל, הפסקתי עם הבנייה. הפסקתי עם הבנייה ועברתי ללאג ג'ל בטבילה. אוקיי, לעשות קודם טבילה ואחר כך היא עשתה לך את הלאג ג'ל. נכון. עכשיו, הג'לים האלו וכל החומרים ששמתי לך, לפי מה שדיברתי עם החברה, הם מכילים אקריל. מה הרגשת אחרי שעשינו? היה לך גרד? כלום, שום דבר. שום דבר? שום גרד. כלום. כלום. תראו בנות, אני לא יכולה להגיד לכם בוודאות, תשתמשו למי שיש אלרגיה או למי שיש לה לקוחה עם אלרגיה, אבל יש לי פה סוג של אינדיקציה, כי קרן הייתה מאוד מאוד רגישה. למה כל כך שמחתי באמת להכין לכם את הסרטון הזה? כי באמת היא הייתה מאוד מאוד רגישה לאקריל. ועשיתי לה עם כל החומרים האלו, ועשיתי לה את הסטפ 1, שזה ג'ל, הוא מכיל אקריל, ושום גרד. חלום, שום גרד. וזה חלום, הברק נשאר אותו ברק. כאילו יצאתי ממך עכשיו לפני 5 דקות. זאת אני עמומה ממנה. הזרת, שאתם תכף תראו שאני עובדת עליה, אני עמומה. אני לא הייתי בטוחה שהיא תשרוד. ובנות, על זה דיברתי, שאמרתי היום עשיתי שידור חי בפייסבוק, ועל זה דיברתי שאפילו קילוף בדיפ ג'ל אין כאן. אפילו קילוף, אתן יכולות לראות שהג'ל נמצא בשלמות. לדעתי, גם אם עוד שבוע הייתה באה, הכל היה בסדר. כן, זה לא מראה סימנים שזה עומד לי פה, לא משהו כזה. אמרת לי שהיית חופפת, היית פוחדת? כן, כשהייתי חופפת הייתי פוחדת, הייתי יודעת שאיך שאני, תוך כדי חפיפה זה כבר נופל בשלמותו. נופל, ועכשיו היית חופפת ואין שום דבר. כל פעם עדיין הפחד נשאר לי ופתאום הייתי יוצאת בזורות, וואלה, מחזיק. איזה יופי. חלום, חלום. איזה יופי. גם זה לא מראה סימנים שזה עומד ליפול. לא, מה פתאום? מה פתאום? היית בודקת כל יום את עושה? הייתי בודקת. גם צילמנו כמו שראיתם את קרן, ענת הייתה מצלמת אותה ככה כל 3 ימים והייתה מעבירה לי דיווח. אבל זאת ההוכחה ואלו הקבלות שהחומר הזה והחומרים שהשתמשתם בהם עובדים דווקא לקוחה שהיה לה בעיה. יופי. מלבד זה, תראי איזה צבע, איזה ברק. כן. אחלה. אז עכשיו אני אראה לכם מה אני עושה כשהיא חוזרת בעצם לסוג של בילוי, כי הראיתי לכם איך עשיתי לה על ציפורן טבעית. עכשיו אני אראה לכם איך אני בעצם משייפת את הכל, לא ממיסה, משייפת ומתחילה שוב. אני לא אעריך כמו בסרטון הקודם, כי קרן היא מסוג הלקוחות המעצבנות שהן רוצות כל הזמן את אותו צבע, הן לא משנות. אז אני אראה לכם רק כמה חלקים, את שלבי אבותה, ויטה, טאק, סטפ 1,
צבע, דיפ ג'ל וכולי. אז קרן, תודה רבה רבה רבה, עשית לנו שירות מדהים, במיוחד למישהי שזה כל הזמן מתקלף ואף לה. כפרה לזרת שלי, איך היא גדלה, תראו איזה חמודה היא. אני הכי פחדתי ממנה. טוב, אז מה שאני עושה, אני מתחילה בעצם עם ראש קרחת, תרפי מאמי, תרפי בדיוק. אני מתחילה עם ראש קרחת, אתן זוכרות שזה דיפ ג'ל, אז אני משייפת את השכבה הראשונה. תראו, כבר השנייה משתייפת, אבל אני אעשה את זה יותר עדין כדי שתראו את ההבדל. אתן רואות ששייפתי את הראשונה? אין ברק. זה הסטפ 1. ועכשיו אני עושה לחיצה קטנה, ממש, אתן רואות? בעדינות, ואני מוציאה גם את השכבה הזאת. זאת אומרת שאין שום פחד. אתן יכולות לשייף, קרן חם לך, משהו לא בסדר, כלום, שום דבר. אתן רואות? אני משייפת את הכל בצורה הזאת. אתן רואות שזה יורד מהר. אני לא נוגעת באורך, גם אם הלקוחה רוצה, מכיוון שאחרי זה שאני עושה את הדיפ ג'ל, אז אני מקצרת. אז אני מעדיפה לקצר בסוף ולא בהתחלה. אבל בעדינות, אתן רואות? בעדינות, בעדינות, אני עוד עושה לאט כדי להראות לכם. בעדינות, לא לחיצות חזקות, למרות שיש לי את ההגנה של הסטפ 1, כמו שהיה לי הגנה כשהייתי עושה טבילה. אם חם ללקוחה, פשוט אני עוברת ציפורן. זה הכל. וככה אני עושה את כל הציפורניים. אז כמו שאמרתי, כדי שהסרטון הזה לא יהיה ארוך מדי, אני לא אראה אותו במלואו, אני אראה לכם כל פעם חלק את שלבי העבודה. מי שרוצה לראות איך אני עושה את זה, יכולה לגשת לחלק א' של הסרטון, שמופיע לכם עכשיו על המסך בצד שמאל, וגם בסוף הסרטון, ותוכל לראות את כל השלבים במלואם. זה סרטון של חצי שעה, ואז היא יכולה לראות איך עשיתי כל דבר בעריכות. ובנות, ריטה פריימר, מוציאה, מוציאה, ממש טיפונת. תביא לי את היד, תסתכלו. אני שמה רק על הטבעית. אתן רואות? כבר כל הציפור, אני מביא איתה. וזה מתפזר לבד. אתן רואות? התמלא הכל. אצבעות שהן טיפה בעייתיות, אני שמה טיפה יותר מהוויטה. השלב הבא זה טאק. סטפ 1, אהוב ליבי. מורחת שכבה ראשונה. תראו, תראו, תסתכלו, אני מקרבת, תראו, למות, תראו, תראו איזה חומר, שיו, אני מתה, פשוט מתה. תראו, תראו כמה זה חלק, כמה זה כיף לעבודה. זאת הקטנה, מי שעקבה אחרי הסרטון הראשון, תראו את הצמיחה שלה. אז השלב הבא אחרי הטאק זה סטפ 1, אני דוחפת את החומר, ומכיוון שהיא טיפה ארוכה, אז אני משחקת עם הג'ל עד הקצה החופשי, ולא מורחת כמו שמרחתי בזרת. סטפ 1 ומתחילה לשייף אותו ולא משקיעה כל כך הרבה מאמץ. הרבה ממכן שאלו אותי לגבי השלבים עם הסטפ 1. סטפ 1 בעצם מבחינתי זה במקום הטבילה, אני כבר לא עושה טבילה לפני. הכנתי את הציפורניים, שמתי את החומרים, הכל נעול, כל מה שאני אשים למעלה פשוט ינעל את כל העבודה שלי לטבעית, וזה בעצם מה שאנחנו רוצים.
אתן רואות, אני לא משקיעה הרבה, כי אני עובדת בדיפ ג'ל, אבל מי שלא עובדת בדיפ ג'ל ורוצה עכשיו לעבוד עם לק ג'ל, אז יש לה ציפוי לציפורן הטבעית, לחספס, לשייב, לעצב צורה, לשים פעמיים לק ג'ל, וטופ, זה הכל. וזה מחזיק וזה יציב והכל בסדר. אז אני הולכת לשייף לה ולהכין את זה לשכבה הראשונה של הצבע ג'ל. לאחר ששייפתי, אני מורחת את הבייס, בייס שנקרא פאוור בונד, על כל הציפורניים. חשיבות מאוד מאוד גדולה לחומר שאתן לוקחות. אתן רואות את הטיפה הזאת? זה טיפה, זה מה שצריך. בג'לים, בקופסה, כל הקטע הוא באמת לעבוד עם שכבה מאוד דקה, כי ברגע שתשימו יותר מדי, זה יתקלף. אז לקחת טיפה, אם צריך עוד טיפונת קטנה, אבל לא יותר. אני לא מחפשת לקבל עטימות בשכבה הראשונה. אם קיבלתי, סבבה. אם לא קיבלתי, יש לי עוד שכבה. זה לא לק ג'ל, העבודה שונה לגמרי. קרן, תכניסי, תוציאי ביד השנייה. לא, לא חונה. אני שמה את החומר, ואני, ראיתם את הטיפה שלקחתי, אני דוחפת לקטיקולה ומושכת. בשכבה השנייה אני אקבל את האטימות, כך שאני לא מחפשת את האטימות בשכבה הראשונה. וככה אני עושה את כולם. אני שמה את הסטפ 1, שכבה עדינה, זה ציפורן קצרה, אין צורך למלא אותה, ומחליקה. קרן, תניחי עליי את הזרת, בדיוק. אני דוחפת את הסטפ 1, אחרי שהצבע ג'ל התייבש במכונה, ומורחת אותו על כל הציפורן. ראי, שזה יצא מהמכונה, אני מנטרלת ואני משייפת טיפה. מאיפה האדום הזה? בטח נגעת במשהו. תחילה המפצירה הזאת, אחרי זה אני עוברת למגי. מה שאני עושה, אני מסדרת מהצדים ודואגת לשמור את הנרות על הדקות של הציפורן. ציפורן טבעי, ציפורן קצרה, אין צורך לאבות אותה, אז אני שומרת שהיא דקה. לאחר מכן אני לוקחת את מגי אחרי שסיימתי, ואני פשוט מחספסת את הכל. וטיפה מורידה מהאובי של הסטפ 1. ואז מה שנותר, שכבה אחת של צבע ג'ל, וטופ. שום דבר לא יכול להתקלף לה בדיפ ג'ל. שום דבר, כי זה שכבה, אתם ראיתם את הטיפה שלקחתי. ממש טיפה, לא צריך יותר. ואני שמה את הטופ על שכבה אחת של צבע ג'ל. מה יש לו להתקלף? אתן רואות, תראו. אין כלום. העבודה באמת לא קשה, מי שחשבה שזה יותר מדי זמן שיופי ממש טועה. זה ממש, אני אומרת לכם כאילו, אני לא אגיד שזה פחות מחצי שעה, אבל באמת שזה לא הרבה זמן. אז עכשיו אני לוקחת טיפה, אתן רואות? טיפה, אם תצטרכו או תיקחו, אבל באמת תתחילו עם טיפה ולא לשים הרבה. כמובן
זהו, קצת שמן בנות וסיימנו. והנה, עשיתי לה סוג של מילוי על ציפורן טבעית עם הטכניקה של הדיפ ג'ל. ואני מאוד מקווה שנהניתן ונתראה כמו תמיד בסרטונים הבאים.